נצים יום להודות לקדוש ברוך הוא ולגאולת עם ישראל. בתיה בת שולמית, רפואת הנפש והגוף, ולא תצטרך לעבור ניתוח בגב. בריאות שלמה ואיתנה, אמן. חומרות בפסח. קיים עניין גדול להקפיד ולדקדק מאוד בזהירות רבה בכל הנוגע לחמץ בפסח. כל החומרות הקשורות לחג הפסח רצויות מאוד מאוד בשמיים, והן נחשבות תכשיטי כלה לפני השכינה, כך אומר הבעל שם טוב. כל החומרות שעושים המדקדקים זה לא דברי חסידות, אלא זה מן הדין. והבוזים והמלעיגים באומרם לא הייתה כזאת בימי אבותינו, עתידים ליתן את הדין. אין לזלזל באנשים שמחמירים, למרות שבדרך כלל אומרים אין לאדם לפרוש מן הציבור ולנהוג ברבים בפני כולם חומרות שאחרים אינם מחמירים בהן. זה בדרך כלל אומרים. מכל מקום בענייני פסח רשאי כל אחד להחמיר על עצמו, גם אם אחרים אינם נוהגים באותן חומרות ואין חשש יהורה. במשנת חסידים מובא, השומר פסח מחמץ כהלקתו ויחמיר בו בכל החומרות שמחמירים המחמירים, יועיל לנפשו כל השנה. כבר למדנו את זה בשיעור אתמול. אין להורות לרבים לעשות חומרות כאילו שהם מעיקרא דדינא. ההנהגה הנכונה זה שהמחמיר יחמיר לעצמו, באופן שאנשים אחרים לא ירגישו שהוא מחמיר יותר ממנהג העולם. אדם העושה מצידו כל הנדרש כדי שמצוותיו ומאכליו יהיו בתכלית הכשרות, אל לא לחשוש שמא אינם כשורה. אבל היום שיודעים כמה יש נבלות וטרפות, מקפידים ומחמירים בפסח בכל מיני חומרות, ובסוף אוכלים נבלות וטרפות, מאוד שמחים. אסור להם לברך אפילו. בוצע ברך ניאץ השם, אסור לברך על נבלות וטרפות. מי מברך על חזיר? וגם במצות, אנשים חושבים שאם יש את החותמת בגדול, אז זה אומר יואו, זה מצה שמורה וזה חי רגעים וכל מיני. ומה שאנחנו רואים אפילו בחבורס, איך עושים את זה, איך מזלזלים, איזה בחורים עושים את זה, איך הם מדברים ויורקים תוך כדי דיבור. אצלנו שמים מסכה עוד לפני הקורונה, שלא יצא, ועושים בירת שמיים ומקפידים והכל. אבל צריך להספיק, זה הרבה כסף, הרבה כסף, עולה כל שעה של תנור, עולה המון כסף. אז צריך להיזהר. ברוך השם אצלנו עושים את זה ממש ממש בירת שמיים אמיתית, עם כל החומרות והקפדות. אף אחד לא עושה את זה. לא בריס, ולא חזון איש, ולא אף אחד. מה שאנחנו עושים, משתבח הבורא. ישנם דברים, עכשיו, אנחנו מדברים עכשיו על חומרות שליליות. יש עניין להחמיר, אבל עם שכל. יש חומרות שהן שליליות. יש דברים שהם ממש דומים אחד לשני, אבל הם שני הפכים. יש נרבים ויש עבודת השם. נרבים זה עצבים. כבן אדם עושה הכל הכל בבהלה וזה, וחששות, זה נרבים. נרבים זה עצבים. ויש עבודת השם עם שכל. חובה שתהיה הבחנה נכונה ביניהם.
ההבדל לפעמים כחוט השערה, כמובן שיצר הרע מטשטש ביניהם. אז יש להיזהר לא ללכת כסומה בערובה ולנהוג בחומרות שיביאו אותו לידי קולות. למשל, מי שיין יכול לגרום לו לבטל מצוות, כי הוא לוקח, הוא רוצה להחמיר 4 כוסות יין, אבל אחרי הראשון השני הוא כבר לא קורא מטושטש, וברכת המזון הוא לא כבר זה, והוא נרדם. זה חומרה שמביאה לידי כולה. לכן נמזוג לתוכו גם מיץ ענבים, כדי שיהיה שיעור שהוא יכול לשתות ושלא יזיק לו. מה הועילו חכמים בתקנתם? חכמים כאלה, כן? ודבר פשוט הוא שכל החומרות הנוהגות בפסח, שימו לב, אינן שוות מאומה נגד הנחה אחת של יהודי. ויש להיזהר מאוד שלא יצא שכרנו בהפסדנו. אז יש אנשים שכל כך דאגו וטרחו לפסח והחמירו וזה וזה וזה, ובפסח, בליל פסח, פתאום הם מרימים את הכל ופוגעים בזה, והאישה נפגעת והיא טרחה ועבדה, ולא נותנים לה את הכבוד המתאים, מעירים ולפעמים גוערים. הנחה של יהודי, כתוב כל החומרות הנהוגות בפסח לא שוות מאומה נגד הנחה של יהודי. זה אומר הגאון רבי בנימין רבינוביץ', חבר הבד"ץ של העדה החרדיס. גדולי ישראל לעגו לכל החומרות כשהדבר נגע לפגיעה באדם בישראל, במקום של פגיעה ברגשות של יהודי אין מקום לשום חומרה בעולם. צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. מי שנוהג לא לאכול בבית של אחרים בפסח, עליו לכלכל צעדיו בתבונה ולדחות את הכיבוד שמכבדים אותו בבית אחר, שהוא לא רגיל לאכול בבתים אחרים בפסח. צריך לדחות את הכיבוד בעדינות ובדרך ארץ, מבלי לפגוע במארחים. והנה תשמעו מצב. פעם ביקר תלמיד בביתו של הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק ברכה. והרב כיבד אותו בכוס יין. התלמיד מהר לסרב, ואמר שמנהג בית אביו לא לאכול בבית אחרים בפסח. ואז העיר לו הגאון, אליבא דאמת, גם בבית אצלכם אתם לא מכינים את היין בעצמכם, אלא אתם קונים את היין בחנות בדיוק כמוני. ואם כן, אפילו אם בבית של אבא נהגו לדקדק שלא לאכול בבית אחרים, צריך אדם לכלכל צעדיו בתבונה ובדרך ארץ, ולא לדחות את הכיבוד בצורה כזו, או בפרט תלמיד בפני ריבו, לא יעלה על הדעת שינהג כך. זה מובא בהליכות שלמה, פרק ד', אורחות הלכה, הערה 115. אז זאת אומרת, גם מי שלא נוהג, צריך לכלכל את דבריו בתבונה ובדרך ארץ. ורבי זליג ראובן בן גיס, זכר צדיק לברכה, שהיה בית דין של העדה החרדית בירושלים, הוא אמר ככה, משהו חמץ בפסח זה דרבונון, אבל משהו עצבות בפסח זה דאורייסה.
אם אתה מצער יהודי, הונאה זה צער, זה דאורייסה. אז תדע לך, אם אתה נחרד ממשהו חומץ בפסח, תדע לך שזה דרבנן. תרגע, זה בסדר, תשמור, כן, אבל לא לגרום צער ליהודי. כי עצבות וצער זה דאורייסה. אז זה נקרא גם חומרות שליליות. צריך עם שכל לעבוד. כן? אתה רוצה להחמיר, אין בעיה, אבל לא להורות לרבים, תעשה מה שאתה רוצה, תסתיר כמה שאפשר, אל תבליט, אתה הולך אצל אחרים, צריך לדעת, או אל תלך מראש, או תמצא דרך, אבל שלא, הכל, עם חוכמה ולהיזהר מאוד, שלא ייפגעו יהודים. איזה תורה, איזה חינוך, איזה דרך ארץ. איפה יש את זה? אצל אומות העולם. אשרינו שבחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ועל כן, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. תזכו למצוות שבוע טוב, בריאות והצלחה.